אני רוצה להודות ולהוקיר את כל מה שעושות הגננות, אלונה, דקלה, מירי ויפית, את גננת? צורך העניין כן. ולהעניק להם, לגננות, שני דברים. מתנה לגן, תכף הם יראו לכם מה זה. פוסטר איכותי. לא שנת שמיטה. אתם לא מכירים את זה, זה לא מהחמד, זה קנינו. ויש לי ביד שקית ההפתעות. אני חושב שמגיע לגננות שמובילות את החינוך בטבריה, מחיאות כפיים סוערות. כל ילד ביציאה מחנכת תיתן לו ערכה. שקית הפתעות. יש בה כמה דברים. יש בה שי לתלמיד, שי לילד בגן, יש בה משהו למקרר, יש בה סרט שמתאר את כל העשייה שלנו, ומה שאתם רואים פה עכשיו זה משהו שהוא בשגרה, זה לא משהו שהוא חד פעמי וגמרנו. גם הפתעות, גם אירועים. תודה רבה שבאתם, נעניק את זה גם לגננות. רק שנייה. והורים וילדים, אנחנו מחר נשלח את התמונה הזאת לעיתון, לאחד העיתונים של טבריה, ותחפשו את זה בשבת. אז שיהיה לכם ערב מוצלח בחורף טוב.